שלום, בשיעור הקרוב בחומר ההסמכה של ה-STQB, פרק 4.22, נדבר על טכניקת בדיקה שנקראת ניתוח ערכי גבול, והיא יושבת על היסודות של קבוצות השקילה שלמדנו בשיעור הקודם. מה זאת אומרת? זאת אומרת שהטכניקה הזאת היא בעצם משכללת את הטכניקה הקודמת שלמדנו, שזה קבוצת שקילה, קבוצות שקילה תקפות וקבוצת שקילה לא תקפות. בואו נראה מה זה אומר. טכניקת ניתוח ערכי גבול הינה הרחבה של חלוקה למחלקות שקילות. ניתן להשתמש בטכניקה זו כאשר המחלקות מכילות ערכים מספריים או רציפים. ערכי המינימום והמקסימום של המחלקה הינם ערכי הגבול. אוקיי? זה נקרא גם boundary values. אנליסיס, השיטה הזאת, תכף נראה דוגמאות ונדבר על עוד הסברים בנושא הזה. לדוגמה, נניח ששדה קלט מקבל מספר שלם, חד ספרתי כקלט, כאשר משתמשים בלוח מקשים כדי להגביל ולמנוע הכנסה של קלט שאינו ערך מספרי. כן? התחום התקף בין 1 ל-5, כולל, זאת אומרת 1 ל-5 זה קבוצת שקילה התקפה, כך נוצרים שלוש מחלקות שקילות לא תקף, שזה מינימלי, נמוך מדי, תקף שזה 1 עד 5, לא תקף גבוה מדי שזה מ-6 ומעלה, אוקיי? אז זה בעצם השכלול של השיטה של מחלקות שקילה לשיטה של boundaries values או ניתוח ערכי גבול. בדוגמה למעלה זיהינו שני ערכי גבול לכל גבול, הגבול בין המחלקה התקפה למחלקה הלא תקפה, נותנת את ערכי הבדיקה 0 ו-1, ש-0 הוא לא תקף ו-1 הוא תקף. הגבול בין המחלקה התקפה למחלקה הלא תקפה נותנת את ערכי הבדיקה 5 ו-6 גרסאות אחדות של הטכניקה הזאת. אז זו מזהות 3 ערכי גבול לכל גבול, הערך שלפני הגבול, הערך על הגבול והערך שאחרי הגבול. בדוגמה הקודמת, שיבוש ב-3 ערכי גבול ייתן את ערך הבדיקה 0, 1 ו-2 לגבול התחתון ואת ערכי הבדיקה 4, 5, 6 לגבול העליון. הסיכוי גבוה יותר שהתנהגות מערכת תהיה לא נכונה בגבולות מחלקות השקילות מאשר בתוכן. זאת אומרת, הנקודת מוצא של הגישה הזאת של הבדיקה בעזרת ערכי גבול היא שאם הערך הגבולי מתנהג כצפוי, כל הערכים האחרים שנמצאים בתוך אותה קבוצה שמעבר לגבול, זאת אומרת הגבול מכיל אותם, הם גם התנהגו בצורה תקינה. שוב נזכור שהגבולות שהוגדרו ויושמו עשויים לזוז למקום גבוה או נמוך יותר מאשר הגבול שהתכוונו אליו. ייתכן שהגבולות לא יוגדרו בכלל, או שייתכן ויהיו גבולות נוספים לא רצויים. בדיקות באמצעות ניתוח ערכי גבול יחשפו כמעט את כל הפגמים האלה, ובכך שיחשפו גבולות שלא מתנהגים כמו מחלקת שקילות אליה הם אמורים להשתייך. ניתן ליישם ניתוח ערכי גבול בכל רמות בדיקה. בדרך כלל משמשת הטכניקה הזו לבדיקה של דרישות קוראות לטווח של מספרים. תשימו לב, יש לזה מגבלה לשיטה הזאת, שכשהם ערכים לא מספרים, קצת קשה לקבוע ערכי גבול, ערכי מינימום ומקסימום, ערכים תקפים ולא תקפים. כיסוי הגבולות של מחלקת שקילות נמדד כחלוקה של מספר ערכי גבול שנבדקו בסך כל ערכי הגבול שזו. בדרך כלל מבטאים כיסוי זה באחוזים. אז בואו נראה דוגמה באתר, אז זה גורו 99, מדברים קצת על התיאוריה של באמת קבוצות, מה זה boundary testing. Boundary testing, בדיקות גבולות, בדיקה מוטה גבולות. זאת אומרת, לבדוק את גבולות הגזרה של המערכת שאותה אנחנו בודקים. אז יש לנו את גרסת מינימום, רק קצת מעל המינימום, ערך לא נורמלי, לא רגיל, קצת מעל המקסימום ומקסימום. אוקיי, אז יש לנו פה את יש לנו כאן את הערך המינימלי, הערך בתוך הקבוצה התקפה, הערך המקסימלי והערך על הגבול של המקסימלי. כאן זה על הגבול של המינימלי. בואו נראה עוד דוגמה. יש לנו פה דוגמה של פיצה value 1